שלום ילדים, יעל ממוזיאון המדע בירושלים אמרה שהיום נראה דברים שלא קיימים במציאות. אשליות! אני לא יודע מה איתכם, אבל אני חזק מאוד באשליות! ואני לא אתן ליעל לבלבל אותי. החושים שלי חדים מאוד. שלום יעל, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך בן? בסדר גמור, אז תגידי, מה אנחנו עושים היום? איזה אשליות את הולכת להראות לי? אז אני הולכת להראות לך כמה אשליות. או, וואו. למשל, אלה. וואו. מה אתה אומר, עגולה עולה או יורדת? עולה. לא, יורדת. עולה? יורדת? יורדת. ניתן לך זמן להחליט לגבי זה. טוב. אבל קודם אני רוצה להראות לך ניסוי אחר. כן. האשליה הזאת היא אשליה מאוד פשוטה. פשוט לוקחים כוס מים. כן, ענקית. ענקית. אז גם לקחנו עיפרון. ענקי. ענקי. ואנחנו הולכים לשבור את העיפרון. אז אני פשוט אכניס אותו לתוך המים. תסתכל מה קרה לעיפרון שלנו. רגע, שלם? שלם. נראה שבור. משהו קרה לעיפרון שלנו. והוא גדול יותר גם. הוא נראה גדול יותר, והוא נראה כאילו הוא נשבר לנו בתוך המים. ממש. אבל אנחנו יודעים שזה לא באמת המציאות. נכון. לזה אנחנו קוראים אשליה. ובמקרה הזה, זאת אשליה מסוג מאוד מסוים. אוקיי. אשליה פיזיקלית. כי זה לא קשור אלינו, זה קשור לחוקי הטבע, לחוקים הפיזיקליים של הטבע. כן. כי מה שקורה כשאנחנו מכניסים את העיפרון לתוך המים, כן. האור שמגיע מהעיפרון לעיניים שלנו, צריך לעבור גם דרך האוויר וגם דרך המים. אוקיי. עכשיו, בגלל שיש לנו מין שינוי כזה בין האוויר למים, הצפיפות של החומרים היא שונה, והאור עובר בצורה שונה באזור הזה. ואז זה נותן לנו את האשליה, כאילו העיפרון שלנו נשבר. מדהים. אני רוצה להראות לך עכשיו אשליה שנקראת אשליית פונזי. פונזי! פונזי! חברים. בדיוק. ואני רוצה לשאול אותך עכשיו, בציור שיש לנו כאן, כן. הקו הוא עיגול או ספירלה? ספירלה. אוקיי, בוא נעשה בדיקה. אני אשים את האצבע כאן. כן. ואתה עכשיו תשים את האצבע שלך ליד האצבע שלי, על הקו, ובוא תעבור על הקו, לאורך כל הקו. אם זה ספירלה, אתה אמור לרדת אחד למטה, אבל מה קרה? זה עיגול. אוקיי. זה רק נראה ספירלה, אבל זה בעצם מלא עיגולים. כן, אבל בוא אני אראה לך עכשיו את הציור השני שיש לנו פה. ברור, זה עיגולים. ברור. כן. למה זה כזה ברור? לא יודע, כאן ממש נראים עיגולים כזה אחד אחרי השני, ושם זה נראה כמו ספירלה. אז בואו נסתכל רגע על שני הציורים האלה. מה שונה ביניהם? זה נראה שהפסים עצמם, פה יש עיגולים שחורים עם קו לבן בחוץ, תוחם כזה, וכאן זה נראה שיש קווים מקוטעים, שחור לבן, שחור לבן, שחור לבן. נכון מאוד, בן, זה בדיוק מה שגורם לנו לאשליה. פה אנחנו יכולים לראות שהקווים שמרכיבים את העיגולים שלנו, הם בקו לבן, אחר כך שחור ואז לבן. ואז אנחנו רואים ממש את העיגול, אין שום אשליה, הכל ברור. אוקיי. אבל כשהקווים שמרכיבים את העיגולים שלנו, הם בעצמם בצורה של ספירלה, זה גורם לנו לאשליה שכל העיגול הגדול הזה מדהים. הוא ספירלה. זה עניין פשוט מטורף. זה ממש נראה ספירלה, וזה רק בגלל שהצבעים של העיגולים שונים. אשליית פונזי. נכון מאוד. ועכשיו אני רוצה לעשות לך מבחן. כן. אתה מוכן? אני קצת נלחץ ממך. זה מבחן מאוד מאוד פשוט, קוראים לו מבחן סטרופ, וכל מה שאתה צריך לעשות זה להגיד לי באיזה צבע כתובה המילה. אוקיי. שלוש, ארבע, ו... צהוב, כחול, סגול, אפור, ירוק, כתום, ורוד, פוקסיה, כחול, צהוב, סגול, אדום, אפור, ירוק בקבוק, סגול לבנדר, ירוק, כתום. יש לך פלטה מאוד יפה של צבעים, אבל בוא ננסה לעשות את המבחן הזה עכשיו. ככה, הכי מהר שאתה יכול, הכי מהר. אדום, מה, להגיד את הצבעים? באיזה צבע זה צבוע? צהוב, ורוד, ירוק, אפור, סגול, כחול, אדום, כתום, ירוק, סגול, צהוב, זה עושה לי טיקים במוח, כחול, ירוק בוקבוק, אפור, נחבר, אדום, כתום, ירוק וורוד פוקסיה. תודה רבה. בעצם יש לך פה התנגשות בין שני דברים, בין מה שאתה צריך להגיד
למה שאתה יודע שהמשמעות של המילה. כן. ובמקרה הזה המוח שלך מתחיל להתבלגן לגמרי. כי אתה יודע שלמשמעות של המילה הזאת יש משמעות שונה ממה שאתה מנסה להגיד. פאו! איזה תרגיל מגניב. נכון, ופעם היו משתמשים בזה כדי לחשוף מרגלים, כמו שאמרתי, כי אם יש מישהו ששפת האם שלו היא שפה אחרת, והוא יבין את מה שכתוב, אז הוא יתבלגן. הוא יתחיל לקרוא את זה הרבה יותר לאט. אבל אם אנחנו משתמשים בשפה... זה הופך להיות שפת האם. האם. עכשיו, אני רוצה להראות לך עוד אשליה. כן. זאת, יפה, שקוראים לה גולה מטפסת. אתה זוכר ששאלתי אותך בהתחלה אם זה עולה או יורד? נכון. הגיע הזמן להחליט. אבל כדי שאנחנו נוכל להחליט את זה כמו שצריך, אולי כדאי שאנחנו נבנה אחת בעצמנו. אה, וואו, כן. ואפשר לבנות כאלה כל מיני בסגנון, גם במוזיאון. ומה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לקחת את החוט טייל הזה. כן. ולהשחיל אותו פה על המתקן המיוחד שלנו. כן. זה רק כדי שיהיה לנו קל לעשות את הצורה של הספירלה יותר. הבנתי. ואנחנו פשוט מלפפים את החוט חשמל הזה. כן. פה, בצורה כזאת של ספירלה. קיבלנו ספירלה. ופותחים את זה. מגניב. יפה. עכשיו, כדי שנוכל להתלות את זה, גם נעשה לנו לולאה. כן. וכדי שיהיה יותר יפה, גם נפתח את זה. וואו, אתה ממש טובה בזה. זאת לא הספירלה הראשונה שלך. זה לא הספירלה הראשונה שלי. Okay. גם לא האחרונה. אני אקח את הצבעונית. הצבעונית. בוא תכניס אותה פנימה. ועכשיו. עכשיו, איך אנחנו יכולים לענות על השאלה אם הגולה עולה או יורדת? אם אנחנו פשוט מצביע עליה. היא זזה להם שוב? לא. נשארת במקום? איזה יופי. אבל בגלל שמסביב יש לנו ספירלה... שזזה, זה נותן אשליה שגם הכדור הוא נע בתוך הספירלה. יפה מאוד. וואו, איזה מגניב. אז אני יכול לקחת את זה הביתה? במתנה. וואו, תודה. ותזכרו שהכל בחיים זה מדע. עובדה.